שלום ילדים, אני טילי, כן, מכיפת ברזל. אותי שולחים כשרוצים לפגוע בכם. אני המגן החדש של מדינת ישראל. בואו אני אסביר לכם. זאת מדינת ישראל. לא זאת, זאת, כן. זאת מדינת ישראל. בתוך מדינת ישראל יש עוד מדינה, שהיא עדיין לא ממש מדינה, אבל קוראים לה עזה. בעזה יש המון אנשים. כמו שלמדינת ישראל יש צבא, שקוראים לו צהל, גם לעזה יש חיילים שקוראים להם חמאס. אני לדוגמה מגיע מצהל, אני ישראלי גאה, ואני שומר על כל האזרחים של מדינת ישראל כשמישהו מעזה רוצה לשלוח טילים שיפגעו בנו. הנה, מגיע טיל. אתם מכירים את הרעש הזה? זה נקרא אזעקה. כן, אותו הדבר שמלחיץ את ההורים שלכם. תגידו להם שאני אמרתי שאין מה להילחץ. צריך רק להיכנס למרחב המוגן, ואני אעשה את העבודה בשבילכם. תראו, עכשיו אני עף לעבר טיל אויב, ואני אתנגש בו בשביל שלא יפגעו בכם. שימו לב. אני מצויד במחשב חכם שיכול לפגוע בכל טיל שנמצא בשמיים, בשביל שהוא לא ייפול על האדמה ויעשה רעש גדול. אבל מדי פעם תשמעו פיצוצים. לא להיבהל. אני עושה את הרעש. אני פשוט מגן עליכם מפני הטילים הללו של החמאס. אוהב אתכם. שולח נשיקות לכל עם ישראל. תזכרו, אם תראו שובל עשן בשמיים או תשמעו פיצוצים, זה אני, טילי, שלכם. אוהב נשיקות. עד שיהיה שלום, אני אהיה פה בסביבה. ביי ביי.